הבא, מבחינה מלודית הוא יורד וחוזר אל הטוניקה. את השביעים צריך להגביה, כי גם הדרגה, הפונקציה כאן היא דומיננטית. וגם הוא עולה אחר כך לצליל הטוניקה. מה הוא יעשה עם השישי? אם הוא לא היה מגביה אותו, היה נשאר במינור, מה שקוראים ההרמוני. הוא רוצה להימנע מהסקונדה המוגדלת. בדרך כלל מלחינים משתדלים להימנע מהסקונדה המוגדלת, והפתרון הוא הגבהת צליל השישי. אנחנו מקבלים מה שנקרא המינור המלודי. לפעמים אנחנו קוראים לזה וריאנט של המינור, זה בעצם תופעה. אפשר להגיד, זה סולם מינורי, שבו כדי להגיע לצליל השביעי המוגבה מהצליל השישי, הגבהנו גם אותו מסיבות מלודיות. יכולים לראות שגם ביד ימין כל התיבה הזאת עם הגבהות של שישי ושביעי, במקרה הזה בעלייה וגם כאן בירידה, המינור המלודי בשני הכיוונים. האם הוא נמנע לחלוטין מהסקונדה המוגדלת שנוצרת מתוך המעבר הרציף בין השישי לשביעי? בואו נראה את סוף המינואט. אוקיי, שימו לב פה ביד שמאל, יש לנו את ההגבהה של שישי ושביעי, מינור מלודי, וביד ימין, דווקא כאן הוא משאיר את הסקונדה המוגדלת. משהו מאוד חריג, ואנחנו יכולים גם לשמוע שזה נותן נופך מיוחד, לא שגרתי, אבל... כן, רוצה גם בזה להשתמש. בסרטון הזה פגשנו לראשונה את המינור המלודי, כלומר, הגבהה של צליל שישי ושביעי במינור. אנחנו ננסה לאסוף את כל הדברים שלמדנו עד עכשיו על מינור, וליישם אותם בפסוק הרמוני משלנו. הצליל השביעי המוגבה אפשר לעלות או מלמעלה, מה שלא רלוונטי כאן, או בקפיצה, או דרך הצליל השישי. אם אנחנו רוצים דרך הצליל השישי, אנחנו כמובן נגביה אותו. למה נגביה? אנחנו משתמשים במה שנקרא המינור המלודי, כלומר, הגבהה של צליל שישי מסיבה מלודית אל הצליל השביעי שהוגבה מסיבה הרמונית.